תשמור שם שזה לא קיים לנו משהו אחר. תהיה תאונה פה. עכשיו נשים ככה. אוי, למה זה נפתח לי? אוי, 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 מעבור, איך היא ביניי. אני לא מאמין. כן, אנחנו נצטרך פה פינוי קל. זה חלק מהסמלה שלי. במסגרת תוכניתנו יציאה מהירה, אנחנו מארחים היום באולפן כלבה, שהסוגר לא עמד... אוי, הריח. אוי, איזה ריח, אלוהים אדירים. כל טוב, חג שמח, תודה.